שלום, בסרטון היום אני רוצה לדבר על כלי שנקרא Pack and Go. זה כלי שיש בו מספר שימושים מאוד מאוד יעילים. היום אני רוצה לדבר על אופציה אחת מביניהם. נניח שיש לנו קובץ הרכבה כלשהו, ואנחנו רוצים להעביר אותו למחשב אחר, יכול להיות ללקוח לאישור, יכול להיות לקולגה להמשך עבודה, יכול להיות שפשוט אנחנו רוצים להמשיך לעבוד עליו במחשב אחר, ואנחנו רוצים להעתיק אותו. אבל בקובץ שלנו יש, מלבד החלקים שאנחנו תכננו ברגע זה, יש עוד כל מיני חלקי ספרייה, חלקים שאנחנו שומרים בספרייה אחרת, ואם אנחנו רק נעתיק את הספרייה שבה נמצא הפרויקט שלנו, החלקים האלה לא יופיעו בהרכבה כשנפתח אותו במחשב אחר. איך אנחנו יכולים להעביר את ההרכבה כולה בצורה קלה? יש לנו כלי שנקרא Pack and Go, הוא נמצא פה. וברגע שאנחנו פותחים אותו נפתח לנו חלון, ואנחנו יכולים לראות פה את כל הקבצים שלנו, כולל קבצים שלא נמצאים בספרייה הזאת. אם אנחנו מסתכלים פה, הוא מציין לנו גם באיזה ספרייה הוא נמצא, ויש לנו חלק מהקבצים בספרייה אחת, חלק בספרייה אחרת. אנחנו צריכים להעתיק את כל הקבצים האלה, ולשם כך יש לנו פה אופציה לבחור האם flatten to single folder, דהיינו לשטח את ההרכבה הזו לתיקייה אחת או לא. אנחנו לא חייבים לעשות את זה, אבל אנחנו יכולים ליצור כמה ספריות. כרגע אנחנו ניצור תיקייה אחת. פה למעלה יש עוד כמה אופציות. אנחנו יכולים לצרף, פה אנחנו רואים יש רק את קבצי ההרכבה והחלקים הבודדים. אנחנו יכולים להגיד לו include drawings, ואז הוא יחשוב שנייה, הוא יאסוף את כל הסרטוטים מכל הספריות. כל חלק שיש לנו סרטוט ששמור איפשהו, הוא יצרף אותו, זה לוקח לו זמן. אבל עכשיו הצטרפו אלינו כל הסרטוטים. אנחנו יכולים לראות, יש לנו 4 קבצי הרכבה, 18 חלקים, 17 סרטוטים, סך הכל 39 קבצים. ופונקציה נוספת מאוד מאוד יעילה, אפשר לעשות ישר save to zip. פה הוא מציין באיזה ספרייה לשמור את קובץ הזיפ ואת השם, אפשר לשנות גם את השם אם אנחנו רוצים. על ידי לחיצה אחת, save, הוא אוסף את כל הקבצים, הוא דוחס אותם. והוא שמר לנו עכשיו תיקייה מקובצת, ואנחנו יכולים לראות את התיקייה המקובצת פה. את זה אפשר לשלוח במייל או להעביר למי שאנחנו רוצים. תודה רבה.